מה יש סיכוי לכרטיס אולימפי? שזה באתי. מסומן אצלי למנצח. אבל פתאום סץ מכשול. נבו. אהלן, ארז. ככה אוכלים בבקינגהאם פאלאס? אנחנו אוכלים בחדר אוכל. אני פשוט יודע מה אני עושה עם נבו. מה אתה עושה עם נבו? לוחמה פסיכולוגית. עוד לך. שחייה זה ספורט אינדיבידואלי. אין חברים. סולו. You have to go.